שבת שלום וברך לכל הצופים היקרים. השבוע נקרא פרשת שלח לך אנשים את המרגלים לרגל את הארץ, ובוא נעמוד על נקודה נפלאה, חובתו של כל אדם לגלות את המטמון שבתוכו. בתוך הסיפור של המרגלים מציינת התורה, ושם ראינו את הנפילים בני הענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. זאת אומרת שהם כל כך הרגישו לעומת הענקים את עצמם כמו חגב, חגב קטנצ'יק לעומת הענק, וכך היה גם בעיניהם. אולם רש"י מביא בשם הגמרא במסכת סוטה בדף למדה, ששם באמת הגמרא שואלת, לכאורה המרגלים האלה שקרנים, איך אתם אומרים וכן היינו בעיניהם? מאיפה אתם יודעים מה הם חושבים עליכם? ומשיבה על כך הגמרא, שמנהגם היה כשמי שאבל יושבים בחצרות בחוץ ומנחמים אותו שם, וכך יצא שהם שמעו את השיחה, את הדו שיח שהיה ביניהם. ומה קרה? המרגלים טיפסו על העצים כדי שלא להסתיר את עצמם, ושמעו איך הם מדברים. תראו שם איזה נמלים כמו בני אדם מטפסים על העצים. מזה ידעו שהם התייחסו אליהם כנמלים. והשאלות הם, מאזינים יקרים, צופים יקרים, צריך להבין. התורה אומרת, מדגישה לנו, ונהי בעינינו כחגבים. חגב בכל זאת יש לו איזה גודל מסוים. וכן היינו בעיניהם, הפירוש הפשוט, היינו גם כן כמו חגבים. הגמרא ורש"י לומדים, לא, אצלהם היינו נראים כמו נמלים, נמלה, כמה נמלה לעומת חגב, זה כמו שהענק מול החגב. הפער בין נמלה לחגב, זה כמו פער בין חגב לענק. איך הגמרא הוציאה את הדברים מדי פשוטם, וכן היינו בעיניהם, הכוונה כנמלים? מה גם, מה מעניין אותנו, מה שהתורה מדגישה בסיפור שלהם, ונהי בעינינו כחגבים. בעינינו זה החשיבה העצמית. מה הצורך לבטא את זה? מה הצורך לספר על כך? הרי הסיפור בעיקרו מה הוא בא להגיד לנו? עד כמה אלה ענקים? עד כדי כך שהם אמרו עלינו שהם חגבים. אז למה צריך להוסיף לנו את האלמנט הזה? ונהי בעינינו גם בחשיבה העצמית, הם חשבו על עצמם כחגבים. ומשיב על כך רבנו עובדיה בר תנורא דבר נפלא ומתוק. הוא אומר, הכלל, חוק הטבע שקיים בבריאה, מה שאתה חושב על עצמך, החבר שלך לא חושב עליך כמה. הוא תמיד יחשוב הרבה פחות ממה שאתה חושב על עצמך. אם אתה חושב על עצמך שאתה חגב, החבר שלך יחשוב עליך שאתה נמלה. אין מושג שחבר יעריך אותך כמו שאתה מעריך את עצמך. לכן הכלל הוא, זה כלל, חוק הטבע, שתמיד ההסתכלות של אחר, הוא לא מחפש לרומם אותך, לגדל אותך. אז הוא תמיד ההפך, מקטין אותך. אתה תמיד תראה יותר קטן ממה שאתה. לכן באה התורה ומדגישה, ונהי בעינינו כחגבים. אנחנו חשבנו את עצמנו כמו חגב. התוצאה של זה מחויב המציאות, שהם אמרו בטח, תראו איזה נמלים אלה. לא יכול להיות שהם יגידו שהם כמו חגבים, רק כמו נמלים. מה החיסרון בזה, מוריי ורבותיי? אני אסביר לכם. בעצם מה יש בזה? איזה פגם יש בזה? שהם חושבים על עצמם כאלה פשוטים, כמו חגב. לכאורה אולי זה מידת הענווה. אז אולי זה שבח, שהם כל כך משפילים את עצמם. אומר לנו הרב חיים שמואלביץ דבר נפלא. יש ענווה ויש שפלות. זה שתי מושגים שונים על אותו מסלול, אבל יש הטעיה. וצריך להבדיל בין אדם שמשפיל את עצמו לבין אדם שנוהג בענווה. מהו ההבדל? הוא מסביר את זה על פי משל. בוא ניקח פקידים בבנק. פקיד בבנק, הפקיד הראשי של הקופה הראשית,
שאצלו ההפקדות מתחילים מ-100,000 ומעלה, הפקיד הזה כל יום הוא סופר מיליונים, עשרות מיליונים. הוא מכניס בקופה. האם יעלה על הדעת שהקופאי הזה יחשוב, וואי, איזה מיליונר אני. כל יום אני מגלגל מיליונים תחת הידיים. הוא ירשה לעצמו ללכת לעשות חופשות, ליהנות מהחיים. יש לו מיליונים. זה טיפש הכי גדול אם יעשה כזה דבר. הוא סך הכל פקיד. הוא אחראי על מיליונים תחת הידיים שלו, אבל זה לא שלו. פירושו של דבר, פקיד, הוא יודע שסך הכל זה פיקדון, זה לא שלו. הוא קיבל כספים כדי לנהל את זה. אבל הוא יודע זה לא שלו. הוא לא יכול להתגאות בזה. הוא לא יכול ללכת ברחוב להגיד, אני מגלגל מיליונים כל יום. הוא לא יכול להרשות לעצמו לעשות עם זה דברים. זה מושג של הענווה. ענווה פירושו של דבר, לכל אדם יש כישורים, והכישורים האלה אסור לו לאדם להתרברב ולהתגאות בהם כלפי הזולת. כי אותם נתונים שקיבלת מאת השם זה פיקדון אצלך, כדי להשתמש בהם, אבל לא כדי להתגאות ולהתרברב על השני. אבל זהו מושג של הענווה, שאדם יודע את כל המעמד שלו, את כל הנתונים שלו, את כל החוכמה שלו, את כל הכלים שיש לו, אבל הוא יודע שזה פיקדון. זה לא בכוחו, אלא זה מתנה שהשם נתן לו. אז הוא יודע שבא להשתמש בהם, לעזור, להועיל. אבל יש שפלות. מה זה שפלות? שהוא לא יודע בכלל שיש לו כלים. אני כלום. אני חגב. אני אפס. זה בן אדם מסכן, זה שפלות. למה? הוא גם כפוי טובה. כזה שהוא נתן לך כלים, נתן לך כישורים, נתן לך יכולות. אתה אומר, כלום, אני כלום. זה אדם שהוא שפל. הוא לא ענב, הוא שפל. חובתו של האדם לדעת ולגלות את המטמון שהקדוש הוא נטע בו. אין אדם בלי כלים, בלי כישורים, בלי יכולות. אין כזה אדם. לכל אדם יש לו את הכלים ואת היכולות, השאלה באיזה תחום. אבל לכל אחד הקדוש הוא נתן לו לפי שורשי הנשמה שלו את הכלים ואת הנתונים שהוא מיועד לנצל אותם במקסימום. והחוכמה לגלות את המטמון. לבוא ולהצטנע ופשוט מתוך העצלות ומתוך שפלות, אני לא מסוגל לכלום, אני לא ראוי לכלום, אני לא יכול כלום. זה לא ענווה, זהו שפלות. ואת זה התורה באה ללמד, שהמרגלים האלה היו שפלים, שהם התייחסו לעצמם כחגבים בגלל שהם כל כך השפילו את עצמם. שמה הנפילה שלהם, אנחנו כלום, אנחנו לא יכולים. אז במילא הם מסתכלים עליהם כנמלים, ובאמת הגיעו לדיוטה התחתונה. על פי זה אומר הרב חיים שמולבית, נוכל להבין. אצל הלל הזקן הגמרא אומרת במסכת שבת, שלעולם, מסכת שבת בדף למד אומרת הגמרא, לעולם יהיה אדם ענב ענוותן כמו הלל, ולא יהיה קפדן כמו שמאי. למה? כי הלל הוא היה כזה ענב. ונוהג בענווה אמיתית. והגמרא מספרת דברים מדהימים, שפעם אחד התערבו שני חברים בשביל להראות, לראות אם נצליח להכעיס את הלל, או שינהג באמת במאור פנים, בסבר פנים, בסבלנות, ויקח אותנו באמת בצורה נכונה. והתערבו שאחד אמר, אני מצליח להכעיס אותו, אתה תראה. והם מוכנים להתערב על 400 זוז, סכום עתק באותם זמנים. והשני אמר, אתה לא תצליח. והחליט ללכת איך להכעיס את הלל. הלל היה נשיא עם ישראל, נשיא גדול עם ישראל, מנהיגם של כלל ישראל. והוא בא, הוא יודע ביום שישי נכנסים להתרחץ. בזמנם הרי ממלאים גיגיות מים ומתרחצים, עד שמחממים את המים ונכנסים ומתפשטים. הוא עקב אחרי הלל, ידע מתי הוא נכנס להתרחץ, ואז הוא קורא, הלל! הוא לא קורא לו, כבוד הרב! הגדול, נשיא עם ישראל, הלל פה, הלל פה, ככה בלשון מזולזלת. והלל שומע קוראים, כן, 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 רגע, תמתין. הוא כבר היה במקלחת, כבר התפשט, הוא כבר חימם את המים להתרחץ.
והוא מתלבש, מתנגב, מתלבש, יוצא אליו, כן, מה רצית? מה אתה צריך? אומר לו, רציתי לשאול אותך איזה שאלה אם אפשר. בטח, בוא, שב, תשאל. שואל אותו שאלה שטותית. למה הראש של הבבליים סגלגלים, עגולים כאלה כמו צורה של סגול, למה? וואי, איזה שאלה אתה שואל. באמת שאלה קשה. הוא מסביר לו בגלל התכונות של המקום, זה נגרם ככה, לידה וכו'. אחר כך הוא משאיר אותו עוד הפעם, הוא ראה שלא הצליח להכעס אותו, חיכה עוד הפעם עד שהוא שמע אותו, שהמים מקשקשים, שכבר התפשט ונכנס, עוד הפעם, הלל, הלל כאן, כן, כן, תחכה, תמתין, עוד פעם מתנגב, עוד פעם יוצא, ועוד פעם אומר לו, מה אתה צריך? אומר לו, יש לי שאלה, וככה חזר על עצמו, שאלות שטותיות, מכעיסות, עם הכל בסבלנות, באורך רוח, או בסוף הוא אומר לו, יש לך עוד שאלות אולי? לא, אין לי שאלות, רק אתה הוא הלל, אתה הנשיא? אומר לו, כן, ככה, מה הוא אמר לעשות? זה אני הנשיא. אומר לו, שלא ירבו כמוך בישראל. אומר לו, למה? מה עשיתי לך? לא עניתי לך יפה? אומר לו, בגלל שהפסדתי בגללך, התערבתי שאני אצליח להכעיס אותך, הפסדתי עכשיו 400 זוז. אמר לו, טוב שתפסיד כמה אלפים גם, ושאני לא אכעס אפילו פעם אחת. זה הלל, איזה ענווה. איזה מאור פנים. ומצד שני, יש את הגמרא מעניינת. במסכת סוכה, הגמרא מספרת, דבר מוקצן עד הקצה השני. במסכת סוכה בדף נון ג', מספרת הגמרא על הלל, כשהיה בשמחת בית השואבה, הוא היה אומר, אם הלל כאן, הכל כאן, אם אני לא כאן, אין כלום. איזה גאווה זאת. מה קרה פתאום להלל? מה, התהפך לו הדיסק? מה הפשט? לא, חס וחלילה. אומר רב חיים שמואלביץ', הלל ידע, במקום שצריך לנהוג עם השני, נוהג איתו בשיא הענווה. הוא ידע את היכולות שלו, את הגדולה שלו, אבל לא התרברב עם זה. מצד שני, במקום שידע שאחד סומך על השני, ואם אתה לא תיקח את היוזמה, אז אף אחד לא יעשה. כמו שמחת בית השואבה, כל אחד לא רוצה לרקוד. אומר השני, ירקוד, הנה אלה כבר ירקדו, אני אסתכל. הלל לא ויתר לעצמו, אמר לו, אני, בלעדיי לא יהיה ריקודים, בלעדיי לא יהיה שמחה. אז הוא טבע מעצמו את הכלים שלו, את היכולות שלו, למצות אותם, לא להסתמך על אחרים. ככה מסופר בדיוק על רבי שמעון בר יוחאי גם כן. רבי שמעון בר יוחאי, יש לנו מאמרים שהוא אומר, אם כל העולם יש רק צדיק אחד, זה אני. מה, רבי שמעון בר יוחאי גאוותן? לא. רבי שמעון בר יוחאי טבע מעצמו, שהיכולות שלו, הוא ינצל אותם עד תום, שיהיה שווה בשבילו לברוא את העולם. כי זה חובה של כל אדם, לדעת לגלות את המטמון שבתוכו. כי אין אדם שאין לו כלים, אין אדם שאין לו נתונים, אבל החוכמה לגלות אותם, לחשוף אותם, לנצל אותם, למצות אותם, ולהועיל לכלל, עם אותם יכולות שיש לך. מסופר על הרב זושה. הרב זושה, תמיד היה אומר, ככה מספרים בשמו, היה אומר, אחרי 120 שנה, כשיעלה למעלה לדין תורה, ידונו אותו בשמיים, הוא אומר, תראה, אם ישאלו אותי, למה אתה לא אברהם, יצחק, יעקב, מה, למה אתה כזה זו שקטן? תראה, למה לא היית כמו אברהם אבינו, מתי יגיעו מעשה אל מעשה אבותיי? אני אומר להם, תשמעו, מה אתם רוצים ממני? אני זו שלא אברהם אבינו, מה? אני זו ש... זה לא קושי, אני לא מפחד. למה אתה לא כמו משה רבנו שהוריד את התורה? כי אני לא משה רבנו, אני זו ש... אתם יודעים ממה אני מפחד? יגידו לי, אבל זו ש... למה אתה לא זו ש... למה לא ניצלת מה שנתנו את הכלים ואת היכולות של זו שלא ניצלת? זה התביעה על כל אחד. התביעה על כל אחד לגלות את המטמון שבתוכו, לדעת שהיכולות האלה עצורים בתוך כל אדם. גם אדם שנראה לך מוקצן, חסר יכולת, יש בתוכו עוצמה, והעוצמה הזאת צריך לגלות אותה רק, צריך רצון, כי אחרת זה שפלות, זה לא ענווה, זה הטעיה שמטעה את האדם תמיד לחשוב, אני ענב, אני לא מסוגל, אני לא יכול, זה שפלות, זה לא ענווה. אדם חייב לגלות את היכולות שלו, את הנתונים שלו, ולמצות אותם, כי זה תפקידנו, ולא להיות כפוי טובה על המתנות שהשם יעניק לנו. לכן באמת אפילו תמיד
אספר לכם מעשה שהיה עם הנצי"ב מוולוז'ין. הנצי"ב מוולוז'ין חיבר ספר שקוראים לו העמק שאלה, ספר עצום מאוד. הוא חיבר את הספר הזה, והוא עשה כמובן מסיבה גדולה, סעודה גדולה, והוא עמד שם לדבר, ובאו דיבר באותה סעודה. אמר להם הנצי"ב מוולוז'ין, אמר להם, אני אספר לכם, אני חייב לספר לכם, לשתף אתכם בסיפור שחוויתי. אני הייתי ילד, נער, ואחד הפעמים אני שומע את האבא שלי, שזה הרב חיים וולוז'ין, מייסד כל עולם הישיבות, מדבר עם אימא, מדברים ביניהם, והוא אומר לאימא שלי, מה לעשות? הוא היה בוכה, כאוב, אומר, מה אני עושה עם הבן הזה? ניסיתי כל הניסיונות, כל ההשתדלויות, להכניס אותו ללימוד, שיכנס קצת למושגים, לשבת וללמוד. אין הצלחה. פה אני חושב, אין לנו ברירה מה לעשות, נקבל את הגזרה. נלמד אותו לפחות מקצוע שילך, שיהיה לו אחר כך מחר מה להתפרנס. אז נלמד אותו איזה מקצוע, נשלח אותו ללמוד מקצוע. סתם לבזבז את השנים ככה, הוא בכלל לא מתחבר ללימוד, הוא לא לומד. אין לי מי לעשות. ככה שמעתי את אבא בוכה לאמא. כששמעתי את המשפטים האלה, נקרע לי הלב, זה זעזע אותי. באתי לאבא ואמא, אמרתי להם, בשום אופן שבעולם, אני מעכשיו החלטתי, אני יושב וילמד ואני אצליח. למרות שלא היה לו לא כלים, לא כישורים, זה לא סתם הוא לא הצליח. לא היה לו את הכלים לך אורה. והוא החליט וישב ולמד והתמיד והתמיד. והצלחתי, אומר להם, תראו, הנה מה קרה היום. הוצאתי, חיברתי ספר, העמק שאלה. בוא נתאר לעצמנו שהייתי ממשיך עם אותה מציאות ותחושה שאני לא יכול. אז הייתי איזה חיה טוב, אני יודע, איזה נפח, איזה נגר. והיום, בגלל שמצאתי את היכולות שלי, חיברתי ספר עמק שאלה. כל אדם ואדם התאבע על היכולות, על המתמון שהשם נתן בתוכו, ולדעת לנצל את זה, לחשוף את זה, לא להתמסכן, לא להיות מושפל ושפל, זה לא הדרך הנכונה. ענווה זה לא שפלות. ענווה פירושו של דבר, שגם כשאתה מגיע להשגות גדולות, תמיד אל תשכח שזה מתנות אלוקיות שקיבלת. זה לא מתנה שלך, זה מתנה שמיימית. זה נועד רק לשרת ולא להתרברב ולא להתגאות על אחרים. יעזור השם שנזכה כולנו לגלות את המתמון שבתוכנו, לנצל את הכלים ואת הכישורים שיש בתוכנו, ונוכל לפעול ולעשות חיל למען כלל ישראל. אמן ואמן. שבת שלום ומבורך לכל הצופים היקרים.